הכבוד והעונג להזמין על הבמה את הפרימה בלרינה הגדולה, מניה פרסקיה. בבקשה. ואת הפרימה בלרינה השנייה, טובה צפירסקה. יפה מאוד, כן. וכמובן את הפרימה בלרינה הצנועה מאוד, זה יוצא מאוד, זה דובה גלינובה. נחמד, נחמד, ממש יוצא מן הכלל. וכמובן את הפרימה בלרינה הנועזת, מטילדה קספומץ. קוריאוגרפיה של יעקובה קלוסה, וליד הפסנתר רפאלה קדישזונה. דיפנס, חבר'ה, דיפנס! אתה תיקח את קייקובסקי. אתה תיקח את הקצ'נקו. ידיים! ידיים, ידיים! ידיים! לטס גו!